אז היי כולם, והגעתם לעוד סרטון בערוץ של EL Star. היום אנחנו עושים סרטון חזרה לבית ספר, איזה כיף. תראו לי פה שקיות. בואו נתחיל. טוב, אז דבר ראשון קניתי יומן, כזה מושלם. אני ממש אוהבת אותו, הוא מיוחד כזה. יש מחשבון כזה, אני צריכה מחשבון, אני עולה לכיתה ו', תרשמו בתגובות למטה לאיזה כיתה אתם עולים. מחשבון מדעי, לא סתם מחשבון. טוב. עכשיו עם מחברות. אז יש לי פה מחברת חשבון כזאת, שהיא מחולקת לשתיים. יש לי פה מחברות שורה בצבעים. ועוד מחברות שורה בעוד צבעים. יש פה, אני ממש אוהבת את הצבעים האלה, כי מעניין בעיניי. אוקיי. וקלמר. קלמר יוניקורן, אני ממש אוהבת יוניקורן. אז אוי, יש פה חור בשקית. הלאה. יש פה יומן מערכת שעות כזה. שלישי, רביעי, שני. כל השעות יש. וואו, אני ממש אוהבת את זה, זה פשוט מושלם ברמות. זה כזה, זה ממש יפה, אני אוהבת את זה. יש פה מדבקות, הנה, פה גם מדבקות כזה, וכזה, שזה כמו הקלסר. יש לי פה מרקרים בכל הצבעים. סרגל. ועפרונות צבעוניים, כי צריך בבית ספר. ויש לי פה יש לי פה מחברת חשבון יפה. חשבון? כן, זה חשבון. מחברת חשבון. מחברת של כפולה שהיא גם חשבון, אני אשתמש בה בתור גיאומטריה. מחברת יוניקורן, אני מאוד בזה, שורה. ואחרון, מחברת כזה שנאמר, מושלמת ברמות. טוב, אז יש לי פה את הדברים הרגילים שצריך לקלמר, דבק סלוטייפ, מחק, שהוא גם מחדד, זה לא ידעתי, לא ראיתי. עוד סרגל. אוי, אופס. יש לי פה את עיפרון, וואי, שכחתי איך קוראים לזה. טיפקס. יש לי פה עוד עוד אחד. עוד כן. את עיפרון. עוד חודים. נראה לי שזהו. טוב, אז זה היה קניות לבית ספר שלי, מקווה שנהנתם. תרשמו לי עוד פעם לאיזה כיתה אתם עולים, תנו בלייק, תרשמו לערוץ, ויאללה ביי.